איך אמר לי צדיק אחד? אמר לי, גדלתי בידיעה שיש לי אמא מכוערת. לא עלינו, לא עלינו. אמא שלו שהייתה צעירה, נשרף להם הבית. אז כל הפנים שלה, חצי פנים שרופות. וחצי פנים שני מעוותות קצת. והאף והכל, מסכנה. אז האמא שרופה בכל הפנים. שהבית של האמא נשרף עם האבא, היה להם את הבן אחד, בן קטן. בן הוא היה בן 7, 8, 9. ובגלל שהאמא נשרפה והתחערה בפנים, האבא עזב אותם. האבא עזב את האמא. והאמא כל החיים אמרה לו, תדע לך, הוא עזב אותי, רק אתה אל תעזוב אותי. הוא עזב אותי, אתה אל תעזוב אותי. הוא אמר לאמא, אני נשבע לך דבר אחד. כולם יעזבו אותך, אני לא אעזב אותך. היום הוא בן גילי 41, 42. הוא אומר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. אני התחתנתי ולא עזבתי אותה. רוצה להגיד לך, למרות שכולם חושבים שאמא שלי מכוערת, אני תמיד מתעדר בה כי אמא הכי יפה. אין מקום שאני לא הולך, ואני לא אומר, זאת האמא היפה שלי. זו האמא הטובה שלי. הוא אומר, ודע לך, אני זכיתי לאישה טובה כמו אמא שלי. ויש לי היום 3 ילדים. וברוך השם, השם זיכה אותי לממון רב. והתנאי שלי היה עם אשתי, שלא משנה איפה נגור, איפה נעבור, מה שלא יהיה לנו. בתוך הבית שלנו, אנחנו עושים עוד בית לאמא שלי. לפני שנה הוא בנה בית, הייתי, תראה, יש לי צמרמורות, הייתי בחנוכת בית, והוא בכה. הוא אמר את אחד המשפטים, אני רגיש בנושא הזה, ואז הוא אמר, אמא, הבריכה שלך, הסאונה שלך, כל שלך חיים שלי. את זוכרת שאמרתי לך שאני אבנה בית? אני אבנה לך בית בתוך הבית? אז אני חוזר בי. אני לא בונה לך בית בתוך הבית. אני בניתי לך סוויטה, חדר משלך בתוך הבית. כי לי ולך יש בית אחד. אין בית ליד בית או בתוך בית. אני ואת זה בית אחד, אמא. לכן אני לא בניתי לך עוד בית, או לא בניתי לך יחידת דיור. אני רוצה לקום בבוקר, ואני לא רוצה שתפריד בינינו שום דלת וקיר. אני רוצה לקום לראות אמא. הוא בכה. אני בכיתי. אמרתי, תראה מה זה. איך הוא אמר? את זוכרת שהייתי קטן מה אמרת לי? אמרת לי, אבא עזב, אבא הלך. כי אם אני איתה מכוערת, אתה אל תעזוב אותי. אומר לה, אמא, את מכוערת בשביל אבא שלי. אבל את הכי יפה בעולם, וכולם יודעים שאין לי אמא יותר יפה ממך. זה כיבוד הורים. זה כיבוד הורים.